קודם כל, לאלי, אנחנו מאוד מצטערים שהלכת. משהו סיפר על אני רוצה לספר על אלי, שפעם אחת בעבודה, כשאני הייתי חדש, הוא בא אליי מאחורה, הייתה לי איזו מכה כזו חזקה, הפיל אותי. מה זה כעסתי, לא הבנתי את הצחוק שלו. אז באתי אליו, אמרתי לו, תשמע, אם עוד פעם אתה מרים עליי ידיים, אתן לך מכות. אז הוא אמר לי, בוא'נה, לא ידעתי שאתה כזה עצבני. לקח אותי לחדר, הסביר לי בדיוק את הצחוק שלו וזה. מאז נהיינו חברים עם אלי. אני זוכר שהיינו עובדים בלילות, היינו מחכים לו בשעה ככה 5:30, שהיה פותח את הדלת, היה מגולח כל הזמן, יפה, בחור יפה כזה, עם עיניים כחולות. אני מאוד מתרגש. עכשיו, אחרי התאונה שהיה לו, הבחור, פתאום באתי אליו לבקר אותו, הוא היה לא מגולח, לא כלום. לקחתי מכונת גילוח, גילחתי אותו, הקטתי לו את הפנים ושמתי לו קצת בוסה. אז היה לראות אותו כרגיל כמו שהיה בעבודה. ככה היה קם בבוקר בעבודה, היה מגולח. כל בוקר כוס קפה היה מחכה, שותה, מסתכל עלינו וצוחק כל הזמן. יהיה זכרו ברוך מכל החברים שלו.